אתמול ריקוד של ויקטור גבאי, שר חיים משה. אנחנו פונים לכיוון ההתקדמות, מתחילים ברגל הפנימית. אחד, שתיים, שלוש, תימנים מחליפים מקום, הבן מאחורי הבת, שלוש. משקל, פנים אל פנים, תימני, שתיים, שלוש, פונים נגד כיוון ההתקדמות. משקל, משקל, וחוזרים למקומות בחצי סיבוב, הבן בימין, הבת בשמאל, אחד, שתיים, שלוש, וסיבוב חיצונית, קדימה, שלוש. בואו ניקח את כל החלק, יחד מההתחלה, כל הקטע. פנימית, שתיים, שלוש, לאחור, שתיים, שלוש. משקל, שתיים, שלוש, תימני, שתיים, שלוש. משקל, משקל, אחד, שתיים, שלוש, סיבוב, שתיים, שלוש, והכל מההתחלה. לאחור, שתיים, שלוש. משקל, שתיים, שלוש, תימני, שתיים, שלוש. משקל, משקל, אחד, שתיים, שלוש, סיבוב, שתיים, שלוש. קטע קישור לקטע הבא, רגל, רגל פנימית. תימני, שתיים, שלוש, תימני, שתיים, פונים. אחד, שתיים, כפוף פנים אל פנים. כאן אנחנו יוצאים ברגל חיצון, בין בשמאל בת בימין, אחד, שתיים, שלוש, אחד, שתיים, שלוש. בת עם הגב למרכז המעגל, עושים תימני, רגל, בין בשמאל בת בימין, תימני, נסוגים שלוש, מחזיקים יד שמאל למעלה, יד ימין למטה, וממשיכים בסיבוב, הבן בימין, הבת בשמאל, צעדות חילוף, אחד, שתיים, שלוש, אחד, שתיים, שלוש, עד לקטע הבא, ואז תימני, החלף מקום, חוזרים למקומות. בואו ניקח מהקטע קישור ברגל הפנימית לכיוון ההתקדמות. פנימית, שתיים, שלוש, תימני, שתיים, פונים. פנימית, שתיים, כפוף פנים אל פנים. יוצאים, אחד, שתיים, שלוש, פנימה, שתיים, שלוש. תימני, לסוגים לאחור, ויחד, שתיים, שלוש, אחד, שתיים, שלוש. תימני, הבן חוזר למקומות, למעגל הפנימי. כאן הבן ממשיך למרכז בשמאל, הבת בימין החוצה, אחד, שתיים, פונים, חוזרים, שתיים, שלוש. כאן אנחנו עושים תימני לאחור, בן בשמאל, בת בימין, תימני, שתיים, שלוש, כורכים את הבת לכיוון ההתקדמות. ממשיכים פנימית לפנים, אחד, שתיים, שלוש, משחרר את הבת, שלוש, עומדים פנים אל פנים בקו המעגל הבן לכיוון ההתקדמות. ממשיכים הבן בימין לכיוון ההתקדמות, הבת בשמאל צד שני, נגד כיוון, אחד, שתיים, פונים, חוזרים, שתיים, שלוש, הבן פונה שמאלה, הבת עושה כפיפה לפנים ולאחור, והבן יחד איתה, אחד, שתיים ולאחור. לתחילת הריקוד. אני חוזר על כל הקטע האחרון, כשאנחנו עומדים פנים אל פנים, בן בשמאל, בת בימין, אנחנו עושים לאחור כורכים את הבת, לאחור, שתיים, שלוש, פנימית, שתיים, שלוש, משחרר את הבת, שלוש, אחד, שתיים, פונים, חוזרים, שתיים, הבן פונה שמאלה, כפיפה, בהתחלה. בבקשה, מוזיקה. אתמול עוד היה מבטך מלטף והייתי כזה מרחף אתמול אתמול עוד היינו כמו צמד יונים והשמש העיר הפנים ועוד לא התקדרו עננים שכן בחקי אתמול אתמול התנהלנו על מי מנוחות החיים עוד עשו הנחות כמו רגיע שלי לפחות אתמול אני זוכר עולם יפה יותר מלאך אלא היא טובה, מה פלא
ניתן רק לרגע לחזור אל ימי השלווה והאור.